אתמול בעצם למדנו בספר שויפטים, אתמול היה פרק י' א', למדנו שיפתוח, שורת הרקריב את הבת שלו, ניצח את המלחמה, אבל הבת שלו, הוא היה מלחמת כבוד עם פרחס בנונוזור, להתיר את הנדר, אתה תבוא אליי, אני אבוא אליך, בשורה התחתונה, הרג אותה, הקריב אותה לקורבן, ועלו לקבר של 4 פעמים בשנה. מה היום? פרק י' ב'. ויצועק איש אפרים, ויעבור צופינו, הוא עבר את הירדן, כך אומר רש"י, והלכו לצפון, לצפון עבר הירדן אל הגילות. איש אפרים עבר צפון, עבר את הירדן. מי זה איש אפרים? מה אומר? עוד רגע תראה מי זה. מה הוא רוצה? מה הוא אומר? איש אפרים אומר קורא כל השבט בלשון יחיד. אפרים הלכה לצפון. עובר לצוף. של עבר הירדן. נו. ויאמר ליפתח, מדוע עברתו ללחם בבני עמון ולנו לא יקרוסו ללחם סימוך? למה לא קראת לנו? אנחנו גם רוצים ללחם איתם. למה לא קראת לנו? זה כאילו בושה שלא... בושה שלך לא באנו? נו. ביתך לשרוף עליך באש. לא קראת לנו מלחמה? טוב עוד עליכם שקט. לשרוף אותך... יכולתם להיות בשדה. לשרוף אותך עם הבית שלך באש. לא מאמין. ויאמר יפתח עליהם, איש ריבו איסי אני ועמי ובני עמון מאוד, ואזכסכם. ולא ישעתם, לא באתם, מה אתם רוצים? קראתי לכם. כן, מה אתם רוצים? ואריקי חמישיה, ועושים עונף שבך, ועברו מנעמו, והייתם אדוני ביודי, ולא מעליצים על הים הזה, ללוחם בי. אתם לא באתם עצמכם, מה אתם מבלבלים את המוח? משרוף אותם הבית שלהם. וי. והיא בו הציב תוך אסכולן שגילות, והלוחם עשו פרויים. מלחמת אחים. והקוהן שגילות עשה אפרים. גילות בסויך אפרים בסויך מנשה. מה הפירוש? פחוסים שבאפרים מוהים מבאזים עשה גילות. ואומרים לנו, מה אתם גילות חשובים בתויך אפרים בתויך מנשה? כך תרגם יוינוסן. מכיוון שהוא התקוטט איתם, גמרנו. הוא הצליח נגדם. כן, כן. נו. והלכות גילות את מעברות הירדן לאפרים. והיה. כי אמרו, פליטי אפרים, אבוי רובה אם הוא לא אנשי גילות או אפרוסי. האפרוסי הטוב, היו אמר לו... לא הבנתי עכשיו, מי אומר למי? מי אומר למי? עכשיו היה, מה היה כאן הסיפור? הוא לחד את מעברות. של אפרים. כן. ועכשיו לאפרים, נכון? תרדל של אפרים, כן. והיה כי יאמרו פליט אפרים, איפה עירו? לא מבין. הפליטים של אפרים רוצים לעבור בחזרה. כן. והיום הוא לא יען שגילו את האפרוסי הטוב, אתה מאפרוים? אתה מבין? הם אמרו לא, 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 זה לא אנחנו, הם פחדו, הם ירגו אותם. הם אמרו לא, לא, אנחנו לא חושבים לאפרים. אנחנו לא אפרים, תעזוב אותי. אהה. אז אתה רוצה לדעת אם אפרים או לא? נו. והיו אמרו לו אמורנוס שיבוילס, תגיד שיבוילס, והיו אמרו סבולת. אבי חשמן, ועכשיו מזכיר לי, סליחה, להבדיל אלף אלפי הבדולף, שאני ראיתי, יש עכשיו בסוריה סונים ושיעים. עכשיו הסונים נלחמים בשיעים בסוריה. אז ראיתי שמגיעים אנשי הג'יהאד העולמי, והם סונים, והם באים, הם הורגים עכשיו את השיעים. אז הם אומרים להם, כמה פעמים צריך כל מיני שאלות, כמה פעמים משתחווים, והם לא יודעים, כי זה הלכות שונות, הם השיעים, והם קיצור, הם לא, הם יורים בהם על המקום. כי הם אומרים, הם שואלים אותם, מה אתם? שיעים או סונים? אז אומרים, לא, אנחנו סונים. וסונים שואל אותם שאלה בהלכה של זה, הורגים אותם למקום. עכשיו אני רואה שעשינו למבחן, אותו דבר. שיבוילס, ויואי מר שיבוילס. זה כמו ששואלים ערבי, תגיד פלפל, ואומר בלבל. הבנתי, אתה אומר בלבל? גיגנג. ולא יוכל לדבקן, הוא לא יכול. ויוחזוז והשחטו על מעברות הירדן. גמר. ואיפוי בויס היה מפרעים, הבוי מושניים עולף. הם באו לתמודד. מבחן, תגיד שיבוילס, ואומרים שיבוילס. הם לא יכולים להגיד. סיבו, הם לא יכולים להגיד שין, הם לא יכולים להגיד שרקסים, סיבו. איי, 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 איי. ואיש פה יפתוח את שכוי שישונים, ויום עושים תוך הגלודי, ויקוב הבורגל. הלוואי, גנדיק. זה שלום, זה כסיבו. 6 שנים. גנדיק. ואיש פה יתאחו באס ישראל, איפצון. מי זה איפצון? בויאז, בויאז זה איפצון. או, בויאז, הבעל של נו. עוד מעט יוצא דובי, רוס. לא, חמותה של רות, נו, איך קראו לה? לא, אשתו של... נומי, בואי עזרוס, מה אתה רוצה? נומי, נומי. הבעל של נומי. לא, זה הבעל של... קונו היה הבעל של נומי. חנו. חנו היה הבעל... לא, אני מדבר... אלימלך עם נומי. אלימלך עם נומי. רגע, רגע. אחר כך, מתי... הוא ייבם אותה. בויאז התחתן איתה. התחתן עם נומי. בסוף. יפה. אז היא האישה השנייה. לא עם נומי עם רוס, היא הייתה קלטה. לנומי היה שתי קלות.
רוז ואופו. נכון, נכון. אופו על חור. נעמי, נעמי. נעמי, לא, לא נעמי, רוז. נעמי הייתה אישה. נעמי הייתה, אבל השוויגר לשעבר של רות. כן. כן, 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 כן. אז זה בויאז, זה בויאז. כן. והיו לו 30 בונים ו-30 בונוי. זה בויאז? בויאז. בויאז, כן. שילח 30 בונים ו-30 בונוי, שילח החוצה. שהוא היה תמיד חוכם גדול, הוא היה משהו, כן. כן, כן, 30 בונוי, איבי לבונוב מן החוץ, והי בית ישראל 7 שונים. והיום הוסיף צון, והי כובע בביס לחם. 7 שנים היה בויאס. כן, לא מוזכר רות ולא מוזכר... לא, עוד לא, עוד לא, כן. זה, הוא היה, כאן הוא היה השויפת, בויאס היה השויפת 7 שנים בישראל. כן, כן. לא, זה כבר מת, ואחרי זה יש את כל הסיפור עם נעמי, ומאוד מעניין שהסדר, זה לא בדיוק לפי הסדר. והאיש פה הייתה חובץ ישראל, אילו נעזבו לא איני. והאיש פה הייתה ישראל 10 שונים. והיום עושה... אין מייסס. אין מייסס. והיום עושה, אילו נעזבו לא איני, והיקובע ביילון בארץ ולון. והאיש פה הייתה חובץ ישראל, אבדון בן הלל, אפירו סויני. והיו לה 40 בנים ו-30 בני בנים. רוכבים על שני מיירים. הגיוני יותר שיהיה לו יותר בני בנים מ-40. כי אם יש לו 40 בנים, אז הוא אמור להיות איזה 400 בני בנים. משהו כאן לא מסתדר, נכון? אני שואל, משהו כאן בחשבון לא עובד. מה שהשם נותן, אתה אומר. משהו כאן לא ברור לי מה הולך כאן. רוכבים על 70 הערים. ויש פה את עץ ישראל שמו אינו שונים. הוא גם את. והיום עושה עבדון בן הלל, הפירוסוינים, והיא קובע בפירוסוין, בארץ אפרים, באר, המולקי. דוסי דוס. דוסי, רגע, תסגור. אני כבר לא, אני לא מחזיק ראש. אמרנו יהושע. לא, תסגור. אמרנו, כן, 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 כן.